אני מכיר את המקום מישהו היה קטנטן, והיה יותר כמו איזה מושב או בסיס צבאי לשעבר באווירה קטנטן. ובין תחומי נראה לי שהוא כמה שיעורים מביא לארץ ישראל. שיעור אחד היה, אנחנו יכולים לעמוד על רגלינו ולא להיות תלויים בתקציב המדינה. מסר שני, אנחנו פה לא ללמד עלי ללמוד מה הדבר הבא ואיך נשארים על הרכבת הרלוונטית בעולם שכל כך מהר זז, וזה המפתח. לגדל מנהיגים זה לגדל אנשים שחושבים עצמאית ויודעים לחבר יותר אנשים ביחד לקהילה, לחלום. הדבר השני זה חזון. נגיד, חבר'ה, לחלום זה נאיבי, אבל זה יכול להיות דבר חשוב. אני רק יכול לחלום על זה שמפה יכתבו את האלטנוילנד החדשה במעשים, לא בדיבורים. שהבין תחומים יהיו ויראו דרך איך כן אפשר שיותר אנשים יצליחו בהצלחה של אחרים מסביב. את אורי אני מכיר המון המון שנים. תקרא לזה ציונות או תקרא לזה מדינת ישראל, ארץ ישראל, זה לא משנה. אורי לחלוטין נאמנות לרעיון ולדרך שלנו.